חבר'ה, מי שמעריך אני מנתק את זה. וואו, אני עמום. כזאת נוכחות לא כל כך ציפינו אל. הרבה מעבר למצופה. כאן אנחנו רואים את תנועת הרוטרי במלוא עוצמתה. אמורים להגיע לכנס קרוב ל-40% מחברי הרוטרי בכל רחבי הארץ. המחיאות כפיים הם זה עבורכם, אז תמחאו כפיים חזק, זה שלכם. כבוד ראש העיר, מר יהודה בן חמו, חברת מועצת העיר, הגברת רויטל שלום, יושב ראש ארגוני המתנדבים ירון גולדמן, נגידת האזור מלי לוי וצוותה, חבריי וחברותיי לתנועת הרוטרי מכל רחבי הארץ, כולל מאילת, חברים, גם מאילת מגיעים. חבריי וחברותיי במועדון רוטרי כפר סבא, אורחים יקרים, בוקר טוב וברוכים הבאים. אני עומד בפניכם הבוקר ומתרגש לברך בפתיחת הכנס החצי שנתי של תנועת הרוטרי בנושא אחריות ומעורבות חברתית וראייה עסקית. אני שמח מאוד על היענותכם ליטול חלק בכנס המרכזי והחשוב של התנועה. אין לי ספק שנכונו לנו כאן היום כמה הרצאות ודיונים מרחיבי אופקים, מעניינים ומגוונים, בנושא שילוב הקהילה העסקית בפעילות החברתית. וזאת מתוך יישום עקרונות המפתח של תנועת הרוטרי כארגון של אנשי עסקים ובעלי מקצועות חופשיים המובילים בתחומם, ומאוגדים במועדונים חברתיים לטיפוח קשרים מקצועיים על רקע עיסוקיהם ולמעורבות אקטיבית בחיי הקהילה. הדגשה. מועדון כפר סבא פועל רבות להשתלב על פי עקרונות אלו בקהילה העסקית. איתרנו ויצרנו קשרים עם הגופים העירוניים הפועלים בקרב הקהילה העסקית במגמה ליצור פרויקטים משותפים, כאשר כל צד מפיק את התועלת שלו מהפרויקט. הפרויקט הראשון שיצא לדרך הוא פרויקט מנטורים, שבו חבר המועדון משמש כמנטור לבעל עסק המתחיל את דרכו בעסקים. כמו כן השתתפנו בכנס העסקים הקטנים שנערך בחודש נובמבר האחרון בהשתתפות של כ-400 בעלי עסקים. בכנס הצבנו דוכן ובו מידע על פעילות הקהילתית של המועדון ומידע על היכולות ליצור קשרים אישיים עם חברי רוטרי בארץ ובעולם לשגשוג אישי, חברתי ועסקי. אנו נפגשים בקביעות עם בעלי עסקים בקבוצות נטוורקינג הקשורות ל-BNI. ובהזדמנות זאת ברצוני לציין את התמיכה ושיתוף הפעולה שאנו מקבלים מחברת המועצה, מחזיקת תיק העסקים הקטנים, הגברת רויטל שלום שיושבת כאן ליד ראש העיר, וכמובן ממנהלת העסקים של החברה הכלכלית של כפר סבא. ולסיום דבריי אני מבקש להודות לכל מי שטרח והשקיע מזמנו וממרצו בארגון כנס זה, לחבריי וחברותיי במועדון כפר סבא. חבר'ה, קצת מחיאות כפיים, לא נורא. לנגידה מלי לוי, ליעקב בן גד מנהל הכנסים, לקובי בראל מזכיר האזור, לזאב יפה מדריך האזור, ולצוות היכל התרבות שבלעדיו לא היו שומעים אותי. אני מאחל לכולנו כנס יצירתי, פורה ומענה. תודה רבה ויום טוב. הוא חרג ב-20 שניות. יש לי הכבוד והעונג להזמין חבר כבוד של מועצתנו, שהוא חבר אישי של כולנו,
כבוד ראש העיר יהודה בן חמו. בוקר טוב לכולם, אני מקדם בברכה בצל קורתנו את כל אלה שבאו מבית ומחוץ, ובהחלט מברך על הכנס הנפלא הזה, שאמור להוות עוד נדבך נוסף של הפעילות של הרוטרים כאן בארץ ובעיר, לחיזוק החברה והקהילה, באמצעות עסקים קטנים, עסקים גדולים ובכלל, ואני בהחלט רוצה לקדם בברכה את אבי, לצורך העניין היום הוא בעל האכסניה, נשיא מועדון כפר סבא, את מלי נגידת האזור, את מוטי ברדגן אהובי וידידי היקר, את אמיל לאסמר, שאני חושב שאחד הדברים הנפלאים שתמיד שאני רואה ברוטרי, זה המיזוג האמיתי בין בני המיעוטים לבין השאר, והחלט אנחנו מקדמים אתכם בברכה, ושמחים על שיתופי הפעולה הנפלאים, ואתם הופכים לנו יותר מכל, שבאמצעות הפעילות הזה אפשר לקרב ולראות ולהשכין שלום, כמובן את ידידי היקר ירון גולדמן, יושב ראש ארגוני המתנדבים של כפר סבא, שמייצג פה יותר מ-80 ארגוני מתנדבים פעילים בעיר, כ-20,400 מתנדבים, שבהחלט מהווה נתון עם הון אנושי נפלא כאן בעיר הזו, ורוטר הוא אחד המועדונים היותר בולטים בארגונים הללו. את חברת המועצה רויטל שלום אמר שהיא מחזיקה את תיק העסקים כאן בעיר, ועשינו לא מזמן כנס שגם רוטרי כפר סבא לקחה בו חלק, וזו ההזדמנות גם מה שאבי ציין קודם, אבל שמים פה דגש חזק על גיוס מנטורים לטובת עסקים קטנים, עסקים גדולים חונכים, עסקים קטנים. נשמח מאוד שגם מהכנס הזה יצמחו לכפר סבא, לאזור, בכלל, עוד מנטורים שירתמו את העסקים שלהם לטובת אותם עסקים קטנים שבאים, שצריכים להתחזק. אני רוצה לברך על הכנס, לא להאריך בדברים, כי אם אני אאריך, שלמה גונן ישלם פחות ארנונה, אז אני מסתפק בדבריי האלה ולברך את כולכם בלי יוצא מהכלל, לציין לטובה את המועדון הנפלא שאני מדווח, ואני די מדווח טוב, כי אני מכיר גם את המועדונים האחרים בארץ, את מועדון כפר סבא, שהוא אחד מהמועדונים היותר חזקים והבולטים בארץ, מבין הרוטריונים כאן בארץ, ובהחלט אבי ובאמצעות כל המתנדבים, כל חברי המועדון, מהווים אחת החוליות החזקות בחברה הכפר סבאית. רק לסבר לכם את האוזן של מספר נתונים שיוצרים גאווה מאוד מאוד חזקה כאן בעיר. 80 ארגוני מתנדדים, 20,400 מתנדבים נכון ללפני שנה, אני מניח שהמספר הזה גדל, 52% מבני הנוער זו השנה הרביעית שמתנדבים, שהפרמטר להתנדבות הוא לפחות 4 שעות שבועיות. אני חושב שזה נתון שמעיד על נוער שנוכל לסמוך עליו בעתיד, בכל תפקיד שהם יחזו בעתיד הם ידעו לנווט אותנו ולהוביל אותנו לחופי מבטחים. עוד נתון אחד שאנחנו מאוד מאוד גאים בו כבר שנה שביעית ברציפות, כ-86% מבוגרי מערכת החינוך מתגייסים לצה"ל וליחידות מאוד מאוד משפיעות. אנחנו כרגע עובדים על 14% לראות איך אנחנו מחזקים את אותה חוליה בכדי להגדיל את אחוזי הגיוס. אלה נתונים שמעידים, כפי שאמרתי קודם, על הון אנושי נפלא, אלה נתונים שמעידים על דור צעיר איתן, וכשאומרים לי שהנערים של היום ולא כמו שהיו פעם, יסלחו לי הוותיקים, ואני יכול לומר שהם לא פחות טובים, לפעמים אפילו יותר טובים, אנחנו נוטים לפעמים לקרוא את הכותרות בעיתונים של הדוגמאות הקיצוניות. גם מהכנס הזה אני מקווה מאוד שיצא גם חיזוק לאותם דור צעיר שיכנסו גם לפעילות קהילתית וחברתית וגם עסקית. אני מאחל לכולכם כנס מעניין, פורה, מלמד, וברוכים הבאים גם להיכל החדש שלנו, שרק זה לפני מספר חודשים חנכנו אותו. שיהיה סוף שבוע נעים לכולם. תודה. תודה לראש העיר על דבריו החמים, אנחנו אוהבים אותך יהודה, ואני לא מקבל הנחה במיסים, אל תדאגו. אני רוצה לספר לכם